בדקה שנשארה לי אני רוצה לברך אורח שהגיע לכנסת מקפריסין, אנדריאס יואנידס, חברנו שהגיע מקפריסין לבקר בכנסת, מטפח את קשרי הממשל, המסחר והכלכלה בין ישראל לקפריסין. אני מודה לך, אנדריאס, שהגעת למשכן הדמוקרטיה של מדינת ישראל. Thank you, Andreas, for coming to the Knesset. We're warmly welcoming you and welcome to the Israel and to the Knesset. תודה רבה, חברות וחברים.